שלום, קוראים לי דוקטור קרמי אומרו. אני שמח שאתם רואים אותי כרגע, כי החלום שלי הוא לעזור לזוגיות שלכם. בשבילי, כילד, במקום שלא הצלחתי להציל את הזוגיות של ההורים שלי, מהחוסר אונים שלי שם, היום כשאני כן מצליח לעשות את זה, כן מצליח לעזור לכם, לילדים שלכם, למה שאתם משדרים כלפיהם בעתיד, בשבילי זה הישג מאוד גדול. יש לי את הכלים כיצד לחבר ביניכם, אם זה רגשית קודם כל, ומשם לחפש את הדרכים ואת ההסכמות כיצד לנוע ביחד עם מינימום חיכוכים ושיתוף פעולה. יש מה לעשות, יש דרך איך לפצח את המאבק האינסופי שאליו נקלעתם. אני יודע לעשות את זה, אני אשמח לעזור לכם ואשמח לפגוש אתכם. אתם מוזמנים להרים טלפון או למלא את הטופס שמצורף. אני אחזור אליכם בזמן הקרוב על מנת להתחיל לעזור לכם בשינוי שאתם מחכים לו. תודה ולהתראות.